ברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של משה דמרי, שבו אנחנו מדברים בנייה, מדברים התפתחות, מדברים נדל"ן. שלום לך משה. אהלן, אהלן. אז הנושא שלנו היום זה למה הדור הצעיר מפחד לעבוד. נושא קצת קשוח. קודם כל בוא נתחיל מהבסיס. למה אתה חושב שצעירים מפחדים מעבודת כפיים היום? אני לא יודע אם הם מפחדים, איך נקרא לזה? בוא, הם עצלנים ומפונקים, לא? אני לא חושב ככה? הם יותר מפונקים מאשר עצלנים. אוקיי. זה פשוט, כי הוא רוצה לבוא לעבוד, אחרי יום-יומיים הוא רוצה להיות מנהל או קבלן. עכשיו, הם לא מבינים שזה לא עובד ככה. למה? לא לומדים את כל המקצוע ביומיים? לא, ביום. עד ארוחת צהריים, אני כבר בוא נתחיל מזה, שעם כל מה שאני יודע, ואני יודע, כל יום אני לומד. אוקיי. אם זה חומרים חדשים, אם זה ציודים חדשים, אם זה כלים חדשים שמייעלים לך את העבודה. עכשיו, ככל שתשקיע בציוד וכלים, אתה פותח לך כמעט 70%. כי זה מקל עליך, אז אתה עושה את העבודה טוב, אתה רק צריך לבוא ולהבין איך אתה עושה את זה נכון מההתחלה, פשוט לעשות. אז תגיד לי, למה הם מפחדים מעבודת כפיים? מה הסיפור איתם? בוא, זה לא עבודה קלה, כן? זה עבודה קשה מאוד. בסדר, זה לא שהם לא יודעים את זה כשהם נכנסים לאירוע. זה עבודה קשה מאוד, השאלה איך אתה לוקח את זה. אוקיי. אם תעשה את זה נכון, זה לא יהיה קשה. זה פשוט, הבעיה שהם לא רוצים לצבור את הוודק הניסיוני. אני רואה את זה, שהם צמאים לידע, אוקיי? הם צמאים לדעת, הם רוצים לדעת. אבל לא כולם מוכנים לקחת את זה, מה שנקרא, בשתי ידיים, לעטוף את זה. ולהיכנס ברבק. מי אתה חושב שאשם בסיפור הזה? מערכת החינוך, ההורים, אולי רשתות חברתיות בכלל? קודם כל הם רואים, דיברנו על זה. כל היום בטלפונים, גוללים בכל הרשתות. וכאילו, בוא, כל חפר מעלה לך היום איזשהו סרטון כזה, והם חושבים שזה באמת קל. גם הסרטונים שם ערוכים. זה לא עכשיו, ברור. כל שלב יש לו את הזמן שלו. כל שלב בביצוע יש לו את הזמנים שלו, יש לו את הזמני התייבשות שלו, צריך לדעת איך אתה עושה את זה לפי התקן, צריך לדעת. אז בגלל זה אני אומר, להביא את אלה שרוצים, בואו תעשו קורסים איכותיים, תלמדו תקנים, תלמדו את העיוני שמאחורי הדבר הזה, את כל מה שיש לך בתכנון בנייה, ותעשו את זה גם מעשי, כדי שתבינו, תרכשו ניסיון, לכו תעבדו בהתחלה אצל קבלנים קטנים, תחוו את השטח, תראו את כל הבלטמים שיש, אם זה בשיפוצים, אם זה בבנייה חדשה, לא משנה. אבל תבין קודם, מה אתה עושה עם הידיים? אתה לא יכול להיות מנכ"ל ביום אחד. מה לדעתך, נגיד, הדבר הכי מסוכן שקורה לדור החדש מבחינה כלכלית? זה כמו שתיקח עכשיו ילד. אתה יודע, שמעתי השבוע איזה חברה של רכבים, שהוא יכול לתת מימון גם לילד בן 18. נכון. איזה פשוט. הכי קל בעולם. אז מה, כאילו, במקום לעזור לילדים האלה, נותנים להם את כל האופציות, להכניס אותם לחובות. בוא, ילד בן 18, כמה יכול להביא? הוא בכלל לפני גיוס, גם אם לא יתגייס, מה יכול להביא? אתה יודע, היום אני פותח את האפליקציה של הבנק. של הבנק האישי, אני בדרך כלל לא פותח כל יום. רק של העסקי. פתחתי היום את האפליקציה של הבנק האישי. הוא מגיע לך הלוואה 250,000 שקל בקליק. כן. 250,000 שקל. כן. בקליק. נכון. כן. מה? אז לא, אני לא לוחץ על זה, כן, אני משאר לעצמי שאחוזי ריבית של 18. בוא, שהיינו ילדים, לא היה לנו בקושי 500 שקל לקנות טלפון. נכון. חסכתי חצי שנה כדי לקנות טלפון ב-514 שקל. מה? רבע מיליון שקל.
אחי, נותנים להם 100,000 שקל באלן אלן. ואז הוא הולך, פותח עסק של קבלנות, לא? כן, קונה מברגה, קונה פטישון, קונה ברלינגו ב10,000, הנה אני קבלן עכשיו. על מה אתה מדבר? על מה אתה מדבר? אתה לא יודע לעשות כלום, מה אתה רוצה? היה לקחת עבודה? ומי מאחורה? מה הולך פה? אתה רואה את זה חוזר על עצמו שוב ושוב? אתה רואה כל את זה יום קורה? אני רואה את הדברים האלה. כל יום. מה, אנשים שבאים אליך לעבוד איתך, כאילו כאלה? לא באים לעבוד אצלי, אבל מלא שמתקשרים שרוצים, כאילו. כן, יש לך ניסיון? אין לי. אבל אני רוצה 1, 2, 3. אוקיי. בוא תעשה קורס. לא משנה איפה, לא מעניין אצל מי. תביא, ייקח לך מישהו איכותי, מקום מכובד, שנותן קורסים מקיפים, מורחבים, כמו שצריך. תן בראש. בוא. תרכוש ותק גם בקורס. אוקיי, תלמד, כאילו, תרכוש ניסיון בקורס. תלמד, תבין על מה מדובר. תתחיל לעבוד אצל קבלן קטן, תן בראש, ואז תתחיל להתפתח, תלמד. תבין את הענף. תקרא את הענף. אתה חושב שנגיד מי שיש לו תואר, יש לו יתרון יותר גדול, יש לו סיכוי יותר גדול להצליח? אין לו יתרון של כלום. מה, עכשיו אתה רוצה להגיד לי מישהו שעשה תואר בהנדסה, אין לו יתרון עליך? לא. למה? ככה. מה הם לומדים? מה לומדים באוניברסיטה? מתמטיקה בעיקר, בעולמות של הנדסה. וזה שללמוד מתמטיקה יודע לעשות איתום, יודע לעשות גבס. איזה פרקטיקה הם יוצאים? לא, אני מדבר איתך על מי שהולך להיות מהנדס. אין בעיה, מהנדס. נו, מה הוא למד 4 שנים? אני משער לעצמי להנדס בניין. זהו. אבל, תיאורטי, מעשי, אתה יודע כמה מהנדסים, הנדסאי בניין יש לך היום בחוץ, שמקבלים משכורות רעב? משתמשים בהם כחותמת גומי. אשכרה. ברור. עושה אותו עוזר מנהל עבודה. מהנדס. הנדסאי בניין. עושה אותו עוזר בטיחות. עזוב שכבר יצא, התקנה הזאת כבר יצא. אבל מה? איזה ניסיון פרקטי יש לו בשטח? מישהו לימד אותו איך יוצקים? אתה חושב שהעדיף היה 4 שנים האלה היה עושה משהו בידיים? ברור. הוא היה גם מרוויח יותר כסף לדעתך? ברור. באמת. בטח. מה, אתה רוצה להגיד לי בן אדם, קבלן, עובד, ושב4 שנים הראשונות שלו מרוויח יותר ממהנדס? בטח. למה, כמה מרוויח מהנדס? היום, אם קיבלת עכשיו דיפלומה, יצאת החוצה? לא, 10,000 שקל. זהו? 12,000 שקל, ועפתי איתך, הנדסאי פחות. זה הכל? אז אני אומר כזה דבר פשוט. כנס תעבוד בידיים, תפתח את התחת. 3, 4, 5 שנים, בסדר? תקרא את התחת שלך, תעבוד, תדע, תעבוד עם קבלנים, קבלני בניין, שיפוצים, לא משנה לי. לא אכפת, אין בעיה. תרכוש ניסיון פיזי, תוך כדי, צא לקורס מנהל עבודה, צא לקורס מהנדסה, מה שאתה רוצה. עכשיו, לא כולם גם בנויים לעבוד כפיים, כן? לא, זה עבודה קשה, אבל אם אתה עושה את זה נכון, לא קשה לעשות את זה. אוקיי? כמה כסף נגיד איש מקצוע טוב יכול להרוויח? נגיד אם בחור צעיר עכשיו חושב אני רוצה להיות רצח, אני רוצה להיות נגר. תשמע, אני אגיד לך, מתחילת המלחמה, קפצו בגלל עצרו את כל הנושא של העובדים הפלסטינים. דרך אגב, זה היה 120,000, כן? מה עשו כולם? קפצו. בום, המחירים היום, כביכול, המשכורות היומיות, הריעו שחקים. נכון. אל תבנו על זה. זה לא משהו שקורה ביום יום. זה לא עובד ככה. סבבה. חיסית, אתה עכשיו בבית. בסדר? ראית שאין, באת נתת יום העבודה, 1,000 שקל. בסדר? 800 שקל, 1,200, 1,400, כאלה שגם הגזימו. אוקיי. אבל זה יום אחד. למי זה היה טוב? לכל הקבלנים שהיו באמצע העבודה, אמרו, טוב, אני חייב לסיים את העבודה, אז אני אפסיד עוד כמה, אלפים מאוד, תלוי בסדר גודל של הפרויקטים. בוא אחי, בוא ב-1,000 שקל, בוא ב-1,200 שקל, אין בעיה. סיים את העבודה, הקבלן קיבל, הוא לא יחזיר אותו יותר לעבוד. זה לא נהיה משהו קבוע. אז הם מחפשים יומית פה, יומית פה, יומית פה, יומית פה, יומית פה, יומית פה. ופה זה נגמר. עכשיו בואו תעבדו, קבלו משכורות סבירות לחלוטין שמתאימות לענף, אוקיי?
ואז אתה עובד על משכורת, אתה מקבל גם עבודה קבועה, כל התנאים, כל מה שיש לך מסביב. אתה יודע כמה קבלנים, לא סליחה, לא קבלנים, אתה יודע כמה עובדים שעבדו אצלי בהתחלה, אתה יודע מה הייתי עושה איתם? אח שלי בוא, אתה מתחיל לעבוד, תחתום כרטיס עובד, הנה מעטפה, בונוס 2,000, הנה היא פה אצלי באוטו, הנה במגירה. תן לי חודש אחד מלא, קיבלת את הבונוס. המעטפה כבר 2.5 באותו מקום. לא מחזיקים מעמד. אשכרה. כן? בואו תלמדו, בואו תעבדו, בואו פרקטיקה, בידיים, תעבוד קשה. זה כי הם רוצים כולם כסף קל? כן? אין כסף קל. החבר'ה הוותיקים, אתה חושב שהם מבינים את זה באמת יותר טוב? כן. אחי, אני 15 שנה הייתי עובד בידיים. אני כמו 10. בתפוקה, אני כמו 10 עובדים. זה קצת יאיר, לא? על הזין שלי. אני לא יודע אם יקבלו את זה ביוטיוב. אז תוריד את זה מיוטיוב. לא, אבל אתה קצת, כאילו, קצת חי בסרט, אחי. חי בסרט. לא זה אחד כמו 10. אני כמו 10. למה? כי אני מבין, אני לימדתי את עצמי לעבוד קשה. עבדתי קשה, הייתי עובד אחי מ7 בבוקר עד 10-11 בלילה. הרגשת שעשית כסף? ברור. זה היה כשהיית בחור צעיר? כן, ויפה. לא, גם היום אתה יפה. חצי זה קצת פחות צעיר, אבל יפה. אבל אני אומר לעצמי, כאילו מה, זה בגיל 24-25 אתה מביא משכורות יפות הביתה? בטח. כי היית חמור, מה? היית עובד מהבוקר עד הלילה, או שהיית מנסה לחסוך בעובד, או שמביא עובד אחד. עבדת לא. אצל מישהו? לא, בחיים לא. לבד? אף פעם. מה היית? מאיזה תפקיד התחלת? אין לי תלוש משכורת אחד. ממה, איזה תפקיד התחלת? בתור עובד. לא, מה עשית? רצף? מה היית? אני בגיל 15 הייתי עובד במיזוג אוויר בחופשים. אוקיי. בגיל 16 אמרתי לו, בחופשים מהפנימיה כאילו, בגיל 16 אמרתי לו, שומע? אני לא שם. אז היה 15 שקל לשעה, כן? אמרתי לו, אני לא שם. אני רוצה, מהיום אני רוצה פר התקנה. אח שלו הגדול היה נוהג, אני כביכול הפכתי לראש צוות, נוסעים לבית, עושים מזגנים, פר התקנה, 100 שקל. ככה, כן, 20 שנה, 25 שנה אחורה. יום אחד אני בא לבא לנו איזה בחור, בוריס, היה עושה את כל הגבס אחרי המזגנים. אמרתי לו, מהיום אני עושה את כל הגבס. לא מכיר, לא יודע, לא למדתי, כלום. ראיתי איך הוא עושה. אומר לי, מה אתה מדבר? אנחנו עושים מחר מזגן, אני עושה את הגבס. תגיד לי, בוריס, לא לבוא. הלכתי, קניתי לוחות, תפרתי לו את כל התקרה. עשית את זה בתחל הפנים. מושלם. מלראות. נו די, נו. מושלם. אתה ציקלופ, מאיפה הבאת את זה? מושלם מלראות. אני יכול להביא לך אותו לטלפון, אתה יכול לשמוע. אין בעיה. ואז משם יתגלגל. אחי, היינו עושים, אחר כך התחלתי לעשות מסגרות לפלזמה. את החיפויים האלה של זוכר הטלוויזיות? פעם היו עושים מסגרת עם תאורה מאחורה על הפלזמה? וואי, נכון. שהיית תקוע עם הגודל של הטלוויזיה לכל החיים. כן. אחי, בואי, אתה לוקח 5,000, 7,000 שקל. אחי, הייתי פרחן של החיים. אחי, אני מיליונר. ואז אתה לוקח עבודות ב-30-40 אלף שקל. ואז אתה מתחיל בווילות, הנמכות תקרה. עכשיו, אהבתי את זה, ואז התחלתי ללמוד. פתאום קורס גבס, תקנים, עניינים, עולם. פתאום אני לומד את זה, פתאום אני לומד את זה. עושה איתור, עושה בדק בית, עושה את כל הקורסים האפשריים, עשיתי הנדסאי, עושה פה, עושה קבלן רשום. התחלתי לאסוף. כל מה שלא למדתי ביסודי, כל הכסף יצא אחרי הצבא. ואז אתה לוקח פרויקטים גדולים, 100, 200 אלף, 300 אלף שקל. מה עשית בצבא? הייתי בחטיבה 7, בשריון. בתור מה? חיימושניק. גם שם עבדת בידיים? בטח. בקור, בחום, בקצביה, אחי, חצי מטר בוץ. חימושניקים פותחים את התחת מינוס 4 מעלות. קור אימים. אבל זה גם, זה פחות עניין אותי. אבל הייתי צריך לעשות, עשיתי. אמרו לך פעם שיש לך פרצוף של נגד?
של רס"ר. כן. של קראו רס"ר. לך פעם? לא, עד היום היית כבר ענג. אבל הנה אתה אומר. אתה כבר מסתובב בחטיבה 7 כמו איזה מלך. כן. איך לא נשארת, יאללה. מה יעשו איתי שם? לא מצאתי את עצמי שם. עשיתי מה שאני צריך לעשות, ויאללה, ביי. יש הרבה חבר'ה צעירים שלא מוצאים את עצמם בצבא. מלא. מלא. אחי, המסגרת קשה להם. כן? תשמע, אבל מצד אחד אתה יודע, אבל זו מסגרת שמכוונת גם. אתה בן אדם, בוא, לא בדיוק יש לך... אתה לא, נקרא לזה, אתה לא משדר שאתה אוהב מסגרות. לא אוהב מסגרות בכלל. נכון. מצד שני, אתה בא ומלמד חבר'ה צעירים, כן. שאתה נותן להם מסגרת. נותן להם מסגרת. נו, אז זה לא קצת נוגד את הסיפור? אז מה אם זה נוגד? זה שאני לא אוהב זה אומר שהם לא אוהבים. אני בא לכוון אותם, למה? כי משם גדלתי. בסופו של יום אתה מבין שכביכול מסגרת שאתה הולך לתת להם, בגלל זה גם זה הכל, כאילו זה הולך להיות מובנה, שזה הולך להיות קצת עיוני, הרבה מעשי. לנתק אותם רגע מהכיתה, הלבנה, העצובה, הקשה הזאת, עם הלוח המעפן הזה. בואו, קחו כלים, תעבדו בידיים. עד היום אתה מלמד תחת מסגרת אקדמית, נכון? כן. זאת אומרת, יש לך את המכללה, ששם אתה מלמד, שזה בעצם דרך המכללה עצמה. ובאזור אוקטובר, נובמבר, אתה מתכנן בעצם לפתוח את זה כמוסד נפרד. כן? עכשיו, אני אומר, יראו את זה הרבה אנשים, ואתה יודע, עשית לא מעט רעש ברשת. יגידו, הוא מדבר יפה, אבל מפה ועד ללכת ללמוד אצלו? מי שלא יבוא, יפסיד. מעבר לפרקטיקה ומעבר לתקנים ולעיוני, שאתה יכול לרכוש את זה אולי בכל מקום. אוקיי? מאיפה שאני גדלתי, והדרך חיים שעברתי מכיתה ג' בפנימיות, אחרי 200 איש שחינכו אותי, אני יודע איך להביא להם את זה, כולל התנהלות בחיים, ואיך לתמחר את זה נכון, ואיך לשווק את עצמם נכון, ואם אתה לא בנוי גם להיות עצמאי, אז לחבר אותך לקבלנים איכותיים כאלה ואחרים שיכניסו אותך, שיקחו אותך בשתי ידיים. אם עכשיו נגיד מתקשרת אליך אימא של ילד צעיר, שואלת אותך באיזה גיל לדעתך הוא צריך להתחיל לעבוד, מה אתה אומר לו? תלוי מה מצב הילד. לא, ילד בריא, בין נגיד 12, עכשיו סבבה, היא חושבת מה לעשות. תראה, החוק אומר, לענף הבנייה מתחת לגיל 18 אסור. אוקיי. אבל אני אומר דבר כזה, יש הרבה ילדים אבודים, נוער בסיכון, גילאי 15, 16, 17, 18, שזה יהיה עד י"ב, שלא מוצאים את עצמם. בואו תרכשו ידע, בואו אנחנו נעטוף אתכם, נחבק אתכם מכל הכיוונים, בואו, באנו משם, גם אנחנו היינו שם. עם סמים ואלכוהול ולא רוצה ללמוד ולא מעניין אותי כיתה. בוא, אני ראיתי הכל בעיניים. וראיתי, אני אומנם לא בחרתי בדרך הזאת, אני בחרתי בדרך שלא ללמוד, כי לא רציתי. אבל לאיפה הגענו ממה שהיינו? ולאיפה אתם יכולים להגיע? מאיפה שאתם נמצאים? אבל הוא כן בתור נער יכול לעשות עבודות מסוימות, אולי לא, אתה יודע, לא פיזית משהו ספציפי, אבל הוא יכול להתחיל לעבוד 14, 15, לא? כן. אמנם הוא לא ייכנס מה שנקרא לענף הבנייה במלוא, אבל הוא כן יכול לעזור בשיפוצים. הוא כן יכול לעשות דברים כביכול מינימליים. אבל אם אתה לוקח אותו בגיל 16 נגיד, או 15, ואתה עוטף אותו, אפילו שזה יהיה משולב חופשים ומסגרת שהוא נמצא בה, ותבוא תלמד מגיל צעיר, אתה יכול להבין את הדברים איך הם עובדים, ואז אתה יכול לבחור אם זה מתאים לך, לפני הצבא, אחרי הצבא. תתמקד בדברים שאתה אוהב, שאתה יותר התחברת עליהם, לא משנה לאיזה מקצוע. אחרי הצבא, תפתח את זה יותר. אם לא התגייסת וקיבלת את הפטור ואתה לא יכול לעשות את זה, אז תתחיל את הדרך. פשוט. אבל אנחנו מנסים להוביל אותם בסופו של יום. אני אומר לך את האמת, אני
אני בחודש האחרון רוטט. כאילו, זה כל הזמן במחשבות שלי. זה כאילו מחזיר אותי אחורה לגיל 10, 11, 12, 13, 15. איך אנחנו יכולים לעזור ולהציל את הילדים האלה? בירוקרטיה מאוד קשה. עכשיו צריך לראות איך כל הדבר הזה. אולי אפשר לפנות כבר למישהו. מישהו מהמדינה, מישהו משרד העבודה, מישהו משרד החינוך. יש אבל המון גורמים שיש להם הכשרות כאלה, ויש לימודים תחת בתי הספר. לא בענף הבניין. בסדר, יש. יש מכונאות, יש ספרות, יש טבח, יש חשמל. נו, זהו. חשמל זה גם איזה, מכונאות, חשמל. נגרות זה גם חלק מענף הבנייה. כן. זה לא פיזית, זה עבודה נגרות, זה עבודה פנימית. אבל בואו קחו אותם רגע. אתה אומר, לא מלמדים אותם איך להעמיד בניין. לא. גם לא נשפץ מחסן. ובוא נלך רגע לגיל קצת יותר מבוגר. מה אתה חושב שהטעות הכי גדולה שבני 20 עושים היום, שרוצים להיכנס לעולמות האלה? שהם רוצים כסף קל. אוקיי. והם מחפשים את העבודות, נקרא לזה הפשוטות יותר, הקלות יותר. והוא חושב ששם הוא יכול להצליח. ואז הוא הביא משכורת ראשונה של 7,000, 10,000 שקל. ואז הוא לוקח את ההלוואה של 100-200 אלף שקל, כי אפשרו לו אותה בקלות, בלי כלום, תביא 3 תלושים ובוא נקדם את זה. ואז הוא קונה סילברדו. ואז הוא קונה, כן. שזה הכי קורא אותי. אוטו ב-300,000 שקל. ואין לך מה לאכול. כן. ומה? ואיפה כל המסביב? איפה כל המסביב? איפה ביטוחים? איפה עובדים? איפה כלים? איפה ציוד? אתה רואה חבר'ה צעירים שמתעסקים בעולם של הבנייה פושטים רגל? זה קורה? ברור. באמת? זה לא כאילו מקצוע סופר בטוח? מקצוע לא בטוח בכלל. סבבה, לקחת עכשיו פרויקט, יאללה, אתה מקצוען, לקחת פרויקט ב-100,000 שקל, בסדר? דרך העבר, דרך ההוא. איפה הרצף אחר כך? כמה נשאר לך מה-100, אתה יודע? כמה רווח נשאר לך, אתה יודע? אתה לא יודע. כי אתה גם לא יודע לתמחר, התלהבת, סגרת עבודה ב-100. 50 הולך למדינה, 150 תוריד, מה נשאר לך? חמוצים. גם זה לא בטוח. כן. ואין בעיה. ואיך אתה חי חודש הבא אחרי שסיימת את העבודה ואין לך עבודה, ואין לך רצף, מה אתה עושה? מחפש ללכת לעבוד ביומית, נכון? ואיך אתה מתקדם מפה? אשכרה זה ככה. אז תבנה את עצמך, בוא תלמד פרקטיקה, בוא תבין תקנים, בוא יותר מזה. אתה יכול לקחת עבודה עכשיו ב500,000 שקל, בסדר? אתה קבלן חדש, הכנסת עכשיו, לא יודע, 24, 25, בסדר? ואם ביצעת את העבודה ללא תקנים, ככה, הלאה בוואלה, ואני רואה את זה ביום יום, שומע ברשתות, אנשים מעלים, מה אחי, מה? לא יכול לראות את הדברים האלה. הם מעלים את עצמם, עושים מעלים את עצמם, עושים עבודות, התקן. כן, ולא עושים לפי התקן. איך אמורים להגיב לזה? ואז מה קורה? פתאום יש מפקח לפרויקט. מה אומר לך, אחי? זה לא לפי התקן. פוסל לך את העבודה. שאתה צריך לעשות הכל מההתחלה? ברור. או שלא תקבל את הכסף של השלב הבא, שלא תעשה. אכלת אותה בקיצור. ברור. מה חושב, זה פשוט? אז אין בעיה שאתה קבלן, ואין בעיה שאתה מפקח, ואין בעיה להביא עבודה בכלל. ואין בעיה אבל מה הם עושים? כאילו, הם מוציאים כסף על שטויות? נגיד הוא הצליח לעשות רצף, על מה הם פושטים רגל? אתה מוציא יותר ממה שאתה מכניס. לא, זה תודה לך על ההסבר המתמטי. אני אומר, כאילו, מה אתה רואה בשטח, מה הם עושים? הם קונים דברים שהם לא צריכים לקנות? פתאום, לא, לקח עבודה, בגלל שהוא לקח את העבודה והוא יודע שהסכום הוא כביכול של העסקה גדול, אז הוא הולך קונה סילברדו. למרות שאני לא ממליץ, כן? זה רק דודג' רמה, אבל לא משנה. והולך קונה לאשתו תכשיט, או לחברה, והולך מתחייב על דברים שהוא בכלל לא יכול לעמוד בהם. אבל אין לך רצף. תעבוד, תחסוך. עוד שלב בעסק. בואו נעשה פרסום. בואו נתחדש באוטו. בואו נקנה עגלה, בואו נקנה כלים. אבל שיש לי רצף, שיש לי עבודה. אתה לא יכול את כל מה שכביכול, לפי הסכום שסגרת את העבודה,
להיות תמנון ולפזר, לפזר, לפזר, תשחרר עובדים. תשחרר את העובדים. לפני כולם. לא מעניין, שלא יש לך שקל בחשבון. תמות. תשלם את החומרים. תשלם לכל המדינה. אתה תרצה או לא תרצה, אתה משלם. ברור. ואם נשאר לך, נשאר לך. אם נגיד היית עכשיו בן 18, בלי כסף, מה הדבר הראשון שאתה עושה? הייתי בגיל 15 בלי כסף. ומה עשית? הלכתי לעבוד. ואתה כמו חמור. כמו חמור. מ-7, 8 בבוקר, 11, 12. ובוא ניקח את זה קצת יותר רחוק. אחרי הצבא, באיזה מצב היית? עם עסק ביד. העסק שלך תפקד גם תוך כדי הצבא? לא. עצרת כאילו? בצבא לא. כשהייתי בצבא, הגענו לשלב שזה היה כאילו 5-9 כזה. הייתי עושה עבודות. השתחררתי מהצבא, בום, עוסק מורשה. האמנתי בעצמי. והתחלת לעבוד כאילו עבדתי רצח. למה? וגם לקחתי פרויקטים איכותיים. זה לא העיקר לקחת עבודה. אני יכול לדאוג לך לרצף כל יום 10 שנים קדימה. רק בשביל גלגל מחזור. איפה הרווחים? אתה עובד ליופי? אם אתה לא עובד בשביל להביא כסף הביתה, אל תעבוד, לך תהיה שכיר. אז מה אתה רוצה להגיד לכל האלה שיש להם קבלנויות קטנות עובדים לחינם? תראה לי קבלן קטן שעובד כל יום. בפרויקט שהוא רווחי. הוא מתגלגל. פתאום נעצר. אם לא סגרת פרויקט תוך כדי הפרויקט שלך, אז לאיפה אתה הולך אחרי שסיימת מפה? לאן אתה הולך? לא יודע, בראש שלי אני אומר, חייבת להיות לו איזושהי מחלקת מחירות, משהו, איזו עוזרת. למי? לקבלן. לזה עם הברלינגו? או לפחות טלפונים, אתה יודע, מתקשר אליך. מי מתקשר אליו? אם הוא לא מפרסם ולא עושה, והוא לא בטוח בעצמו ולא משווק את העסק. אין לו סיכוי, כן. כמו כל עסק בעצם. כמו כל עסק. נכון. תתחיל ממשהו, תעשה עבודות קטנות, אתה יודע מה? תתחיל ליצור קשרים עם הקבלנים הגדולים, תעבוד כקבלן משנה, תתחיל עבודות קטנות. גם במחירים נמוכים שיחסה לך את היומי, את הרווח, את ההוצאה. אוקיי? עכשיו מה קורה? קורה לך סיטואציות לפעמים שאתה סוגר עבודה, אבל אתה אומר, טוב, הספק של החומרי בניין, הוא נתן לי כאילו שוטף 30. כאילו אתה קונה את החומר, סוף חודש אתה מקבל חשבוני. אתה לא משלם לו. אתה אומר, טוב, אני אבזבז את זה עכשיו, אני אסגר לי איזה משהו, ואז אני אשלם לו. ואז נוצר בורות, שאתה לא יודע איך לצאת מהם. וזה רק הולך ותופח. ואם אין לך עבודה חודשיים אחר כך, מה אתה עושה? אין לך כסף לשלם לו, אין לך כסף להכניס לבית, מה אתה עושה? אוכל אותה. אוכל אותה. הוא לוקח הלוואה נוספת. ולא בטוח שיתנו לו. נכון. ומה עושים? יש נגיד מקצועות שאתה אומר בשנים הקרובות יש מצב שהם ייעלמו? שום דבר. לא כדאי ללמוד אותם? ענף הבניין, לא יעלם שום דבר. מה יהיה עם כל הבתים האלה שהיום אתה יכול להדפיס בתלת מימד, יעני את הבית הזה? אף אחד לא מדפיס בתים בתלת מימד במדינת ישראל. וגם אם כן, אז צריך מפעיל למכונה, וצריך את הנהג של החומר שיספק חומר למכונה, ומישהו שישים את הרובוט שם, ושיתפעל אותו, וניקיון. שיישר הכל, ניקיון. ברור, נו. בסדר, שמענו את החרטות האלה. באירופה זה כבר עובד, בסין זה כבר עובד, מה זה? סין זה ישראל? לא? אז מה? אתה אומר, אנחנו כל כך אחורה שיש עוד הרבה זמן עד שדברים יזוזו. אז מה, אתה יודע, יש איזה בניין, נראה לי בסין, של איזה, לא יודע, לא זוכר כמה, נראה לי 100 ומשהו קומות, שעשו אותו ב-19 יום. נכון. בסדר? שמעתי את זה. איזה יופי. מדהים. מדהים, אה? שים לב אבל. את כל הפודים שהכינו, שממנו בנוי הבניין, ייצרו אותם במשך 3 שנים. בסדר? וההכנה לקראת 5,000 עובדים שהרכיבו את זה עם 15 מנופים, לקח עוד איזה חצי שנה, ואז פשוט ב-19 יום, שמו קופסה על קופסה, קופסה על קופסה, קופסה על קופסה, והנה יש לו בניין.
בוא, אני מאמין שהעולם הולך לשם, כן? לא במדינת ישראל כרגע. פה, איפה יש לך 5,000 עובדים לבניין היום? ברמאללה אולי. שגם זה כמעט ולא. עכשיו, נגיד אתה מדבר עכשיו לכל נער במדינת ישראל, איזה משפט היית רוצה שכל אחד מהם ישמע? משפט. תבוא תלמד תתמיד. דפקת משפט. יפה. אהבתי. זה מה אני יודע עליי. אתה רוצה, יש לך מטרה? לך איתה עד הסוף. עזוב אותך מכל הקשקושים בדרך. כן, רוב הכישלונות מגיעים מזה שקופצים ממקום למקום. יש לך מטרה? תן בראש. אחי, התחלתי מעבודות של 5,000 שקל, נו. היום אני עושה פרויקטים במיליונים. מה? אם זה לא המטרה. עזוב שאני... כל מקצוע משעמם אותי, אחרי חצי שנה אני כבר לא יכול לראות אותו. אבל אני הולך ולומד, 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 ומתפתח, ומתייעץ, ושואל, וחברות, וספקים, ואנשי מחיר, ומי שאתה רוצה. על בסיס יומיומי. אלה השיחות שלי ביום-יום. 700 הודעות, מאז שהתחלנו את כל הדבר הזה. אחרי, אנשים מתקשרים אליך גם ב-10, 11, 12 בלילה. אבל הם לא יודעים שאצלי, משעה 6 בערב עד 9 בערב, זמן ילדים בלבד. ואני גם רושם. דבר איתי מחר אתה רוצה, 10 בלילה שאני מתפנה, שב עם הנרגילה שלי במרפסת, בא לי אני אדבר איתך. אין בעיה. 6, 9 זמן ילדים. התהפך העולם. לא מעניין אותי עבודה, לא מעניין אותי שום דבר. יפה. לא לקוחות, לא ספקים, אף אחד לא מעניין אותי. הכי פשוט בעולם. רוב העצמאים לא עובדים ככה. בעיה שלהם. אספר לך משהו? אני לפני 10 שנים בערך, 12-13 שנה בערך, נפגשתי עם חבר קבלן חשמל. אז הוא היה איזה 50 ומשהו. הוא אומר לי, ככה אחי, הוא היה כבר חיוור, הוא אומר לי, משה, גיליתי שיש לי ילדה בת 12. וואו. גיליתי שיש לי ילדה בת 12. הבן אדם היה עובד מ-6 בבוקר שהיא ישנה, עד 10-11 בלילה שהיא הולכת לישון. הוא גילה שיש לו ילדה בת 12. אני מאז, שהתינוק אז היה הגדול שלי היום בן 16, היה בן 2 בערך, סטופ. לא מעניין עבודה. עבודה לא תיגמר, עבודה תמיד תהיה, אם לפה זה לא משנה. הילדים האלה צריכים את הזמן שלהם עם אבא ואמא. יפה. אז אני החלטתי לעצמי, מ-6 עד 9 ילדים בלבד. אני אראה לך הודעות, רוצה לראות? אני אראה לך. אתמול מישהו שלח הודעה ב7 ומשהו, אח שלי, דבר איתי מחר, עכשיו זה זמן ילדים. רוצה לראות מה הוא רשם לי? קבל. אולי שווה לצלם את זה, להראות לאנשים. שלחנו בקבוצה. להראות לאנשים. אני כרגע סטודנט להנדסאי בניין שנה שנייה, עם ידיים זהב, אכפת לי לעבודה, מבין את השטח, יודע מה זה לנהל חברה ולא הולך לי בלימודים, לא מצליח לי 2 אני תקוע. רוצה לצאת לעבור יותר שיפוצניק, אולי לעבוד בחברה, אבל לא מצליח לעבור את המבחנים. נשלח את הכל. שים לב מה רשמתי לו. אהלן גבר, אל תתייאש, תמשיך בהנדסאי בניין, אחרי תקופה זה משתלם, תוך כדי תשלב עבודה וניסיון בשטח. אתמול הוא שלח לי הודעה קשה. נשלח את זה אחר כך תעלה. מה רשמתי לו אחי? 8 בערב. דבר איתי מחר אחי, אני כרגע בזמן ילדים לא פנוי. יודע מה הוא הגיב לי? תהנה מכל רגע, זה המהות של החיים. יפה. כן, אני עוד שנייה בוכה, כן? מה? מה? יפה. הוא בחור מבין. יש כאלה לא מבינים. למה? מתקשרים אליך מלא, שרודפים אחרי השקל.
הוא לא אכפת לו, כי הוא לא סגר עבודה למחר איפשהו. אז אולי נתקשר, אעשה לו טלפון, אולי שיקח אותי מחר להביא את היומית הזאת. אני לא מצליח להגיע לשם. למה הם צריכים להרגיש ככה? לא הבנתי. למה הם צריכים להרגיש ככה במדינה שלהם? נכון. תשמע, אני חייב להגיד, היום יצא לנו פה פרק עמוק אפילו, הייתי אומר. כן? מאוד רציני, כי אני חושב שהדור הולך לכיוון לא ברור. משהו לא ברור. וצריך ליישר, וצריך לעשות את הסדר הזה. חייב ליישר. והאם יש לי את ההזדמנות לעזור למישהו? אני יכול להראות לך. תסתכל 2-3 סרטונים אחורה. יש כמה אנשים שאני מאוד מכבד מה שהם עושים ברשתות, ובעקבות הסרטון הזה שלחו לי הודעות. אנחנו איתך במיזם הזה. אז רבא, כשמישהו ירים את הכפפה במדינה הזאת, ויאללה, קדימה. משה, אני רוצה להגיד לך תודה רבה. תודה רבה, ודים. תענוג כתמיד, אני משתדל. אם יש לכם שאלות, תגיבו לנו כאן למטה, ומשה יענה, מתי שהוא יכול, לא בזמן ילדים, זה חשוב. לא. זה הכל. להתראות, משה. ביי, להתראות.